יכול להיות. יש לו סקסים. שלום. שלום. על הנופל. היי. טוב, נעים מאוד. מה העניינים, ענבל, נעים מאוד. הדס, שלום פה. אהלן. האמת, מה שעשינו עכשיו זה היה רכיבה לכיף, אבל עושים פה בחווה רכיבה טיפולית, נכון? כן. יש לנו הרבה מאוד ילדים ומטופלים שבאים הנה לרכיבה. רכיבה טיפולית זה בעצם העצמה ושיפור מיומנויות באמצעות רכיבה. גם מוטוריות פיזיות וגם רגשיות, נפשיות, התנהגותיות. יש הרבה מאוד ילדים שמגיעים על רקע של בעיות למידה. אולי באמת אתה יכול להרחיב בנושא הזה. כן, איך זה עוזר? כן, מה הקשר בין בעיות ריכוז? ילדים עם בעיות קשב וריכוז, א', זה תמיד מתלווה לזה כחלק מהבעיה וגם כהתפתחות של הבעיה. זה בעיות רגשיות של ביטחון עצמי, דימוי עצמי, והרכיבה מאוד עוסקת בעצמה ושיפור הדימוי העצמי. הרבה פעמים גם הם התייאשו מלהתמודד, הרכיבה עוזרת בשיפור ההתמודדות, מלמדת ילדים להתמודד, הם מלמדת אותם בכלל ללמוד ולהיות בתהליך של למידה. הרבה מאוד ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, יש להם בעיה של חגורת כתפיים ואחיזת עיפרון, אז הרכיבה משפרת יציבות, וילדים יש להם טונוס שרירים נמוך או טונוס שרירים חזק מדי עם ספזם, היא מיועדת לילדים מהספקטרום האוטיסטי ובעיות תקשורת. היא מיועדת לילדים עם בעיות התנהגות קשות. ממש יוצרים קשר עם הסוס? למשל, הם רוכבים על אותו סוס כל הזמן? הרכיבה מתאפיינת בעצם, בניגוד לכל טיפול אחר, בקשר משולש. יש את הרוכב, יש את הסוס ויש את המדריך. בעצם המטפל שלנו זה הסוס. ילד לא רוכב על סוס קבוע, אבל הוא רוכב על כמה סוסים, והוא מרגיש מאוד מחובר. ילדים מגיעים עם גזר, הם באים, הם חולמים על הסוס שלהם, מציירים לו מתנות, תולים לו את זה על החדר. בפירוש נוצר קשר אישי בין הילד והסוס. אני חושב שהדבר היפה הוא שהילד לא מרגיש בכלל שהוא בטיפול, הוא בא בשביל כיף. כמובן שדורשים ממנו להתמודד, דורשים ממנו להתקדם, דורשים ממנו להתעסק במקומות שקשה לו, אבל תוך כדי כיף. ואיך זה הולך? כמה פעמים בשבוע ילד צריך להגיע? כמה זמן זה לוקח? זה מתחיל בשיעור אחד בשבוע של חצי שעה, שמסביב יש עוד את כל ההגעה לחווה והטיפול בסוס והאכלה של הסוס. זה בעצם שהייה של שעה, שעה וחצי בחווה. הרוכבים הופכים גם להיות מקצועיים? הרוכבים, ככל שהם מתקדמים, זה הופך מטיפול להובי, ומהובי זה הופך לחצי מקצוע וגם למקצוע. זה בא במקום לצורך העניין תרופות, זאת אומרת, זה טיפול בפני עצמו? אני לא חושב שהרכיבה צריכה לבוא במקום ריטלין, או במקום כל טיפול אחר, במקום טיפול תרופתי. היא טיפול משלים, היא טיפול שמשתלב עם טיפולים אחרים, זה טיפול שעוזר לילד להעצים את הילד, כדי שכל הסך כל הטיפולים שהוא מקבל יוכלו להעצים אותו, ובאמת לאפשר לו להתמודד עם הקושי שלו. יש איזשהו תהליך שילד בא לטיפול, מגיע לטיפול, אחרי כמה שנים הופך להיות גם מדריך? ודאי, גם ודאי, ודאי, ודאי. 30% מהמדריכים שלי זה אנשים שצמחו מילדים מטופלים, שלאט לאט התקדמו, וזה הפך באמת לדבר המרכזי בחיים שלהם. יש משהו בסוסים, בגלל שהסוס היא חיה כזאת מיוחדת, גם עדינה וגם עם עוצמתית, שהוא ממכר, שהוא כובש, שהוא ממלא את כל החיים, וזה היופי בסוסים. כי הוא כבש. כן, אני גם רציתי להגיד על ג'קי החמור. אני יכול לספר לכם הרבה על נוער שהגיע אלינו כדוער מסיכון, שהתקדם, ודרך זה בעצם זה הציל לו את החיים. אני חושב שאולי בשלב זה נקרא לשרון, שהיא מנהלת של העמותה שלנו. יש לנו עמותה פה שעוזרת גם לילדים אוטיסטים וגם לנוער בסיכון. אוקיי. מצוין, אז אולי תספרי לנו באמת ככה קצת באיזה בעיות בעצם העמותה שלכם מתמודדת עם איזה... איך קוראים לעמותה? לעמותה קוראים גלופ. אוקיי.
שזה ראשי תיבות של ארבע משמעויות, גשר לאהבה ופתיחות, גל הופ, גל של תקווה, וגלופ, שזה קצב גם של רכיבה וגם של סוסים. אני אוהבת את הקצב הזה. קצב מעולה. קצב מעולה, רק קצת מפחיד. אנחנו מאמינים שהטיפול הוא לא בבעיות, אלא באתגרים. כולנו סובלים מאיזשהו קושי, ואנחנו פשוט מאפשרים בחזונו של דוקטור קומרובסקי לטפל באנשים, בילדים מגיל שלוש, בקשיים. יש לנו פרויקטים מדהימים של נערות ונערים שעברו התעללויות מיניות, שחוו קשיים, שבאים מבתים מאוד מאוד קשים, מרקע סוציו-אקונומי מאוד קשה, ואנחנו פשוט מלווים אותם בעצמה, בהפיכתם למטפלים. משפחה של סוסים ומשפחה של אנשים. וואו, שווה להצטרף למשפחה הזו. כן. מוזמנות. כרגע הצטרפתם. זה בדיוק, אני וג'קי כבר איתנו בונדינג. אנחנו מרגישות בכלל משפחה כבר. אני עם עזיז, את עם ג'קי. עופר ושרון, תודה רבה. תודה רבה. למדנו הרבה. אתם עושים עבודת קודש, ואני גמרי. להמשיך להיות עם ג'קי. אנחנו נמשיך לרכב. תודה רבה. מוכנה? רגע, רגע. איזו נהיה מתוקה. די נהי. רגע. רגע, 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 אני צריכה להתמוקם. יד ימין, יד ימין, כדי לסורר אותו. שאורה לחוצה. שאורה לחוצה, היא בהיסטריה. שלום. נו, בוא. אני רוצה שיקפצו אליי. אימא לי! מה שאימא הבזם? אה! למות. מישהו לא שאות אותי! טוב, נראה לי את מסתדרת, אז אני אלך לתמרים.